ברוכים הבאים לסרטון נוסף מסדרת AWS Tips and Tricks. אני מתן זוטה, Solutions Architect ב-AWS ישראל. לקוחות שואלים אותנו כיצד ניתן לחסוך בתהליך האימון של מודל Machine Learning. באמצעות Amazon SageMaker, ניתן לאמן מודלים על בסיס Spot Instances, ובכך לחסוך 90% מעלויות האימון לעומת On Demand. שם ההדגמה, אנחנו נשתמש ב-Managed Amazon SageMaker Notebook, המאפשר לנו לעבוד על מחברת Jupyter מבלי הצורך בניהול המשאבים הנדרשים. כפי שאתם רואים, טענתי את המחברת שלי בדוגמה של אלגוריתם מסוג Object Detection, שמזהה ומסווג אובייקטים בתמונות באמצעות Deep Neural Network. לפני שנתחיל בשלב האימון, אנחנו צריכים להכין את הדאטה שלנו. שלב ראשון, אנחנו יוצרים IAM Roll ו-S3 Bucket, שישמשו אותנו ליחסון המידע ותוצאות המודל. מיד לאחר מכן, אנחנו טוענים את האלגוריתם המובנה של Amazon SageMaker לזיהוי אובייקטים, ומתחילים להכין את הדאטה לשלב האימון. לשם דוגמה זאת, נשתמש בדאטה-סט שנקרא Pascal VOC, המכיל מעל 20,000 תמונות עם בערך 50,000 אובייקטים. אתם מוזמנים לקרוא עליו ולדאוג שאתם עומדים בזכויות היוצרים, במידה ואתם רוצים להשתמש בו ב-workload שלו. לאחר שהורדנו את הדאטה לוקלית, נהפוך אותו לפורמט record IOM, שהוא פורמט בינארי מבית MXNet, שנוח וקל להעביר איתו כמויות מידע גדולות ישירות לתהליך האימון. עכשיו, כל שנותר, זה להעלות את הדאטה שהכנו ל-S3 bucket שיצרנו קודם. זהו, אנחנו כמעט מוכנים לאימון. כדי להתחיל בתהליך, נייצר אובייקט מסוג SageMaker Estimator שמתכלל את כל מה שנחוץ לאימון. לדוגמה, פרמטרים על המשאבים שנדרשים כמו סוג השרת, במקרה שלנו P32 Extra Large, וכמה סטורג' נחוץ, וכמובן, מהם ההייפר פרמטרס הרלוונטיים. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו נשתמש ברשת מסוג רזנט 50 עם 30 איטרציות. נגדיר את מיקום קבצי הטריין והוולידיישן שלנו, וזהו, אנחנו מוכנים להתחיל את האימון. נקרא לפונקציית הפיט, ונראה שהתהליך התחיל. זה תהליך שיכול לקחת קצת זמן, אז נחזור ברגע שהאימון יסתיים. אוקיי, עכשיו שחזרנו, אנחנו יכולים לראות בקונסול שעבודת האימון שלנו הסתיימה, בפחות או יותר שעתיים, וחויבנו עבור כל זמן שהאימון רץ. עכשיו, בואו ננסה להריץ את אותו אימון, על בסיס Spot Instances, ונראה מה יקרה. כדי לפשט את התהליך, נחזור לרשימת הטריינינג ג'ובס שלנו. נבחר את האימון שאותו נרצה להעתיק ולהריץ עם Spot Instances. תחת Actions, נלחץ על Clone. עברנו למסך יצירת אימון דרך הקונסול, ואנחנו יכולים לראות שכל הפרמטרים מהאימון הקודם כבר נמצאים פה, כולל ה-Hyper Parameters וה-Input Channels. כל שנותר לעשות, זה להפעיל את הדגל של אימון באמצעות Spot, ולקבוע מהו זמן המקסימלי שהתהליך יחכה לקפסיטי הנחוץ. לשם ההדגמה, נשאיר את כל ההגדרות על ברירת המחדל. שימו לב, כי אתם יכולים להגדיר מיקום ב-S3 ל-checkpoints שישמרו לנו על מצב המודל במהלך תהליך האימון. זהו, אנחנו מוכנים. נלחץ על Create Training Job ונחכה שהתהליך יסתיים. אוקיי, התהליך יסתיים, אבל לעומת האימון הקודם, אנחנו יכולים לראות שעכשיו חויבנו רק עבור 32% מהזמן בפועל, וזה כמעט 70% בחיסכון. חשוב להבהיר שלמרות שיכולים להיות interruptions במהלך אימון בספוט אינסטנסס, עקב צורך בקפסיטי, תוכלו להשתמש בצ'קפוינטס כחלק מהתהליך. Amazon SageMaker ידאג באופן מלא לכל התהליך, כולל להעתיק את המידע בצ'קפוינט ל-S3, ולמשוך אותו חזרה ברגע שהקפסיטי יחזור, ותהליך האימון יתחיל מאיפה שהפסיק במקום להתחיל הכל מחדש. לסיכום, אימון מודלים באמצעות ספוט אינסטנסס יכול לאפשר לנו 90% חיסכון מעלויות האימון. אם אתם רוצים ללמוד עוד, אתם מוזמנים להיכנס ל-Float28COIL ולקבוע פגישה עם AWS Expert, ממש כאן ב-AWS Float28 תל אביב.